היי, כבוד המלך, יש לך דקה? תקשיב, מה זה לא נעים לי, אבל האנגייג'מנט שלנו ברצפה. כולם עצבניים עלינו בגלל הסרטון האחרון של ושתי, ראית? סטורי טיים, למה עזבתי את הארמון? אז הכל התחיל מזה שאחשוורוש אמר לי איך היא לא מתביישת? עד חצי המלכות נתתי לה. כן חיים, אבל אתה לא העלית סרטון מלא זמן. תראה את המן וזרש, שזה ויראלי מהם. תולה אותו, לא תולה אותו, עונה בכן ולא מהר, הוא לא משתתף. סתם תוכן מועתק מבבל. טוב, בסדר, יש להם כולה 13K משתחווים יותר מאיתנו. מה עם הסרטון הזה שהעליתי? בואו להתארגן איתי לכבוש את קוש. אומייגאד, קוש זה הכי לא פוליטיקלי קורקט. אוקיי, וזה? זה החיקוי שלי לינשוף אם הוא היה בקטן וטרש. אוי, מה זה באמת? אתה יכול לפחות להעלות פוסט של התמונות מהמשתה אתמול? מה אני צריך כל כך הרבה פוסטים? יש לי את כל התמונות כאן. בספר הזיכרונות שלי, מלופה. ספר זיכרונות? כן, נו, אני אומר לך, זה הטרנד החדש עכשיו בשושן. הנה תראי, זה מהחתונה של המן וזרש, זה מהיום הולדת של חירבונה, זה מההכתרה שלי. אומייגאד, זה תוכן היסטרי, אני הכי שולחת את זה לערן סיסרא וגיא פנחס. אולי תוסיף לשם גם תמונות של איך נראית לפני 10 שנים כזה ב-416? הנה, כבר שמתי, תראי, זה אני עם איזה מרדכי שמה. אחלה גבר האמת, אני חייב לו טובה. אומייגאד, יש לי את זה, תקשיב, זה אייטם מטורף, ניקח את המרדכי הזה, נלביש אותו כזה בבגדי מלכות ונדאג שזה שר מהארמון יסיע אותו על סוס כזה בשושן. תקשיב, זה יהיה הכי ויראלי, אתה תצא הכי גראונדד, הכי רילייטבול. רגע, איזה שר יסיע אותו על סוס? זה תלוי. מישהו אמר תלוי?